בוקר טוב. עופר, מה נשמע? חוות התבלינים, עמק יזרעאל, עולים לקעביה, תצפית על נחל ציפור, יורדים לנחל ציפור, דרך קעביה, נוסעים לבריכת הסוסים, מה שנקרא. אתה לארומה לקפה. יאללה. גם לי מותר להישבר, להישאר בלי הרצון. וכשחסר, אז יש יותר, יותר מילים, יותר סודות. זה לגמרי לא קל להיות להיות כמו שאני אמור. זה לגמרי לא קל להיות, להיות כמו שאני אמור. גם אם מותר להיסתר ולנשק החלום, להיכנס אלייך ים, לישון קצת שם ושוב אלמוד. זה לגמרי לא קל להיות, להיות כמו שאני אמור. זה לגמרי לא קל להיות, להיות כמו שאני אמור. אני נגמר, שוב מתחיל, חיוך מבהיל והבטחות. מודד עיניים במראה, צריך נורא משהו לראות. תראה איך מרון טובע. איך אני טובע? מים נעימים? מים חולים? אופי של מים. מה אתה זה? קפוץ ראש. וואו, וואו. חילופי דורות, אחד יוצא, אחד נכנס. הופה, יפה. וואו. יאללה, דובי ראש. ראש, ראש האחרון מה שנקרא. נשארנו רק אחד. חלוקי נחל אמיתי. ראש.
רואים שהוא לא היה בחיל הים. שלא מה לא היה? שמה לא היה? לא היית בחיל הים. לפני שבוע שצילמת אותי, לא ראית שלא הייתי בבגד ים. שמיצו אותו, תמרים מי שרוצה. נמסה לי בידיים, נמס אצלה בגוף, והזמן חולף בינתיים ועוטף אותנו בכזה נימוס. שופך לה את המים, מורידה לי אצבעות,